אז זהו, ובאמת היום אנחנו נפגוש את יהודית שהיא מרצה מדהימה, וכל שיחה איתה הובילה אותנו לעולמות מרתקים, ורצינו רק לשמוע אותה עוד ועוד. אז אני אשמח שככה תהנו מזה ותתנו לנו פידבק אחר כך, גם ככה אם תרצו לשמוע עוד נושאים שקשורים, אז אנחנו תמיד פתוחות לשמוע. יש לנו אחת לחודש ערב פתוח, יש לנו הרצאות בדרך כלל חינמיות, סביב נושאים שקשורים בדרך כלל לקיימות וסביבה, ואם יש נושאים שחשובים לכם ואתם רוצים להכיר אותם מקרוב, אז תמיד אפשר לכתוב לנו, ואנחנו נשמח לפתח שיח על זה ולהביא את המרצים הכי טובים שיש לנו לנושאים האלה. זהו, אז בואי, יהודית, תספרי לנו מאיפה את מגיעה, מה את עושה, ואז נתחיל לדבר על הנושא שאני רוצה רק לחדד, שהוא בכלל, אז ההרצאה הייתה לפני המלחמה, היינו אמורים להקשיב לה, ובעצם אני חושבת שזה משהו שנוגע לכולנו, להרבה תלמידים שלי במיוחד, בתחום של ניהול קיימות וסביבה, שאנחנו יודעים הרבה, אנחנו לומדים, יודעים המון דברים, אבל לפעמים אנחנו מרגישים מאוד לבד עם הסיפור הזה, ואנחנו לא כל כך יודעים איך, אנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים להוביל את הספינה, אבל לפעמים בדרך קשה לנו. זה יכול להיות קושי אפילו בתוך המשפחה, עם הבן זוג, עם הילדים, זה יכול להיות בקהילה שלנו, זה יכול להיות בעבודה, וכשאנחנו מנסים לשכנע אנשים ללכת בדרך שלנו או להיפתח לדרך שלנו, אנחנו יכולים להביא לפעמים לאיזשהו אנטגוניזם ולייצר את הפעולה ההפוכה. אז היום יותר מתמיד אנחנו צריכים לשמוע את השיח הזה בהרצאה של יהודית, אז השרביט שלך, ותודה רבה שאת הצטרפת אלינו היום. תודה, אני לא בטוחה אם אמרת, אבל אני רק מציינת שזה מוקלט, ההרצאה מוקלטת. אנחנו בגדול, אני אתחיל קצת, אני אציג את עצמי, ואז אני אגע בנושא, ואז יהיה לנו זמן לדיון. זה ממש כאילו כזה קומפקט, כאילו של הנושא הזה, דחוס, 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 אבל זה ייתן לכם איזושהי סקירה ראשונית של הנושא. אז אני יהודית מלאסן רמון, יש לי דוקטורט בתחום שנקרא Media Psychology, שזה בעצם נקודת המפגש בין מדיות לבין פסיכולוגיה וגם קצת סוציולוגיה, איך בעצם מדיות משפיעות עלינו כחברה, עלינו כבני אדם, על נוער, על תנועות חברתיות, ואת הדוקטורט שלי עשיתי על מנהיגות ברשתות חברתיות, בתנועות חברתיות. וחקרתי את הסיפור יאללה, בנות. לא, זהו, מספיק. מיוט, בנות, מיוט. וחקרתי את הסיפור שנוצר ברשתות חברתיות. מעבר לזה אני עושה סרטים דוקומנטריים ו-VR, ואני מנחה צוותים, כל הדברים האלה נראים לא קשורים, אבל בגדול הם כולם קשורים לעניין של סיפור. לקחת דברים שונים ביחד ולמצוא את התעלה שדרכה הם מסופרים. סיפור של קבוצה, סיפור של נושא, סיפור של תנועה חברתית, של תנועה סביבתית. ואנחנו חיים בעצם בתקופה נורא נורא מעניינת לגעת בנושא הזה של סיפור. כי אם תכננו לעשות את זה באוקטובר, לעשות איזשהו משהו כללי כזה, כרגע אנחנו חיים, כולנו עדים וחיים סיפור שנוצר לנו מול העיניים, מאיזה כיוון שלא באנו אליו, קצת הפתיע אותנו. ואנחנו מנסים להבין את הרציונל שלו, להבין מה עומד מאחוריו, מנסים להבין את החוקי משחק של הסיפור הזה, וזה נורא מעניין להיכנס לתוך הדבר הזה ולהבין שלסיפורים יש אימפקט עצום על החיים שלנו. לפני שידענו לכתוב
ובחברות שלא בהכרח דברים עברו בכתב, הם עברו בעל פה, אבל הם עדיין עברו בעזרת סיפורים. כשאנחנו רצינו ללמד לאורך דורות את הילדים שלנו על העולם, לימדנו את זה דרך סיפורים. כשאנחנו רצינו לתת תחושה לילדים שלנו שיש לגיטימציה לתחושות כמו פחד, כעס, שמחה וכן הלאה, עשינו את זה דרך שסיפרנו להם סיפורים שבהם האלמנטים האלה היו קיימים. נתנו להם איזושהי קונקרטיזציה, דרך משהו שהוא נפרד מהם, ולכן לא מאיים עליהם נורא, והם יכולים להזדהות איתו, אבל מצד שני, הם גם מרגישים אותו, אז הוא אמיתי. והמון מהחיים שלנו מתנהלים בעזרת סיפורים, אבל יש גם איזה משהו שהוא האופן שבו, סיפור הוא לא רק התוכן שמסופר, סיפור הוא גם איזשהו מבנה מסוים שקיים. בשירה נגיד זה נורא ברור לנו, בסרטים ובסיפורים בכלל זה לא בהכרח, אנחנו לא בהכרח רואים את זה ישר. אבל יש ממש כיוונים נורא ברורים לסיפורים. אז אני אתחיל עם מצגת, רק שנייה, אני אפתח אותה, אני אעשה פה share screen. רגע. רואים? רואים? כן. יופי. רואים. ביי. אבל אני לא רואה אף אחד מכם, זה ממש מבאס אותי, אין לי שום דרך לראות אתכם, נכון? אני מדברת למצגת שלי. כן, זה הבעיה בזום, צריך שני מסכים, או שתשימי אותנו בקטן. אנחנו נצעק לך, אבל אם אנחנו צריכים אותך. כשאת רוצה לראות אותנו, את צריכה לצאת מהמצגת. אני חייבת פסיכולוגית לראות אתכם, אחרת אני לא יכולה לדבר למסך. אני נכנסת... אז תנסי לעשות ב-view, תעשי גלרי, הנה, סבבה, אין בעיה. ותראי אם זה עוזר, אנחנו פשוט תזיזי אותנו. כן, אין בעיה, בסדר. אוקיי. יופי. אבל אז כולם רואים. שים את זה פה. לא, אנחנו רואים קצת אחד את השני, אבל אנחנו רואים את המצגת ממש ברור. כל אחד שולט בזה, הוא יכול להקטין או להגדיל. יופי, מעולה, בסדר גמור. אז בעצם אנחנו מסתכלים פה על איך אנחנו מספרים את הסיפור שלנו באופן שאנשים יוכלו להקשיב. אנחנו כולנו מכירים אנשים כאלה שיודעים לספר סיפורים, נכון? שאנחנו כאילו, לא משנה מה הם יספרו לנו, או לא משנה מה הם ימכרו לנו, לא משנה איזה סיטואציה הם עמדו בה בחיים, הם יספרו לנו את הסיפור ויש קשב, אנחנו שם, אנחנו איתם בסיפור, הם לוקחים אותנו למסע. והדבר הזה הוא יכולת מאוד מאוד גדולה, ואנחנו עושים את זה בכל רגע ורגע בחיים שלנו, אנחנו עושים את זה כשאנחנו מוכרים אוטו, אנחנו עושים את זה כשאנחנו רוצים שהילדים שלנו יעשו משהו, אנחנו עושים את זה ברעיון עבודה, אנחנו עושים את זה כשאנחנו, בכל סיטואציה אנחנו כל הזמן מספרים סיפורים. אבל העניין הזה יש עוד איזשהו אלמנט שקשור אליו, וזה, אני קראתי לזה sound bites, אני תכף אסביר מה זה בדיוק, שזה קשור לרשתות החברתיות, לסיפורים שמסופרים ברשתות החברתיות, ואיך כל הדבר הזה קשור לעמדות ולערכים, שזה משהו שנורא נורא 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 רלוונטי כרגע. אז אני אתחיל עם איזה יהודי רומני שהיגר לצרפת, שקוראים לו סרג' מוסקוביצ'י. סרג' מוסקוביצ'י באמת בשנות ה-50 היו מתעסקים נורא בעניין הזה של איך בעקבות נאציזם והמחקר על נאציזם נורא התעסקו איך יש קונפורמיזם, איך אנשים מיישרים קו. סרג' מוסקוביצ'י בא ואמר, אנחנו נחקור משהו אחר, בדיוק ההפך. אנחנו נחקור איך מיעוט יכול להשפיע על הרוב. איך בעצם יש לנו קבוצות שאנחנו רואים שמצליחות לעשות את הדבר הזה, ויש קבוצות שלא מצליחות לעשות את הדבר הזה. והוא עשה סדרה של ניסויים, ובעצם הוא הראה שקבוצות שיש בהן אמירה קונסיסטנטית שוב ושוב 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 של אותו סיפור, של אותו הדבר, של אותה עמדה, ומחויבות ארוכת טווח לאותו הדבר, הסיכוי שלהם לייצר השפעה על דעת הקהל הוא יותר גדול. כולנו מכירים את הסיפור הזה, שסיפרו לנו שמעל אחוז מסוים, 3.5, דעת הקהל נפרצת, ואז בעצם
מיעוט שאומר משהו פתאום מצליח להשפיע על הקהל הרחב, והקהל הרחב מיישר קו, זאת אומרת יכולים להיות מאות מיליונים של בני אדם מיישרים קו עם מה שהמיעוט אומרת. אם אני אקח למשל תנועה שכולנו מכירים כמו תנועה לזכויות האזרח בארצות הברית, שהיא הייתה תנועה של קבוצה של שחורים וקבוצה של לבנים, ובאיזשהו שלב היא הפכה להיות קונסנזוס בארצות הברית. היה שם רגע, הקבוצה הזאת הלכה עם האמת שלה שוב ושוב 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 ושוב, ובעצם הצליחה לייצר שינוי בתוך דעת הקהל הכללית, אוקיי? יש לזה המון פקטורים מסביב לדבר הזה, אבל זה סיפור שחוזר על עצמו, שבו קבוצה קטנה יכולה להשפיע על הקבוצה הגדולה, ואיך הדבר הזה עובר. אז באמת לחזור שוב ושוב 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 על אותו הסיפור, עם רמת מחויבות מאוד גדולה לאמת שלך, זה המפתח. זאת אומרת, קבוצות שזגזגו, וזה לא היה כל כך מוצלח, קבוצות שחזרו על אותו מסר כל הזמן בסיפורים שונים, באופנים שונים, תכף ניגע בזה, זה גרם להיות, זה הפך בעצם לתנועות חברתיות שהצליחו השפיעו על ההיסטוריה של העולם, זכויות נשים, זכויות אזרח, תנועות חברתיות, שינויים בדרום אפריקה, ברוסיה הסובייטית, בפולין, אין סוף. אז בוא ניגע קצת בנושא של סטורי טלינג. אוי, זה, אופס. אני רואה שזה עלה לי פה על הזה. סטורי טלינג, הסיפור זו מילה כזאת שנורא אוהבים להשתמש בה היום. איך בנוי סיפור? זה, אני אומרת לכם פה את ה-101, מה שנקרא של בניית סיפורים בכלל. סיפור מתחיל ממאורע מחולל, כל סרט שאתם תראו בחיים מתחיל באותו אופן. יש מאורע שבעצם מתחיל את הסיפור. הוא יכול להיות 5 דקות לתוך הסרט, הוא יכול להיות רבע שעה לתוך הסרט, אבל הוא מצית את הקונפליקט. אוקיי? קורה שם משהו באירוע שמצית את הסיפור שיוצר את הדרמה. גם בספרים שאתם מכירים ככה זה עובד, ואז כל הסרט מתנהל, כל הסיפור בעצם מתנהל על ההתפתחות של הקונפליקט ועל הפתרון שלו. שכמובן כולנו מכירים את הסיפור של התחלה, אמצע וסוף, וסיפורים הם תמיד על אנשים, גם כשהם על חיות, הם על אנשים. זאת אומרת, זה חיות מעונשות. הם לא באמת על שום דבר אחר מלבד סיפורים שלנו על עצמנו, כאלו אנחנו בני אדם. אוקיי? הדרך להגיע לחפצים ולספר את הסיפור שלהם, זה דרך להפוך אותם למשהו אנושי. אנחנו תמיד מספרים סיפורים עם אנשים. מה מעניין בעניין של סיפורים? הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. סיפורים גורמים לנו להרגיש שייכות. זאת אומרת, אני והשבט שלי, של יהודים, ישראלים, המקום שממנו הגיעה המשפחה של ההורים שלי, המקום שבו אני גרה כרגע, יש לנו סיפורים משותפים. הסיפורים האלה יכולים להיות סיפורים מצחיקים, יכולים להיות סיפורים מציבים, יכולים להיות סיפורים דרמטיים, יכולים להיות כל מיני סוגים של סיפורים, אבל המקבץ של הסיפורים הזה ביחד, כן? יוצר לנו זהות משותפת. ולכן הדבר הזה הוא מאוד מוגן. זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים בתוך עולם מסוים שבו יש סיפורים משותפים של קבוצה מסוימת, ומגיע מישהו מבחוץ ומנסה להשפיע עליי, כן? אני קודם כל מגינה על העמדות ועל הערכים ועל הסיפורים של השבט שלי, איזה שבט שזה לא יהיה, אוקיי? אנחנו רואים את זה היום מאוד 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 חזק. זאת אומרת, את כל ההטרוגניות המטורפת שהייתה לנו בתוך החברה, כן? פתאום נוצר איזשהו מצב שאנחנו עכשיו מספרים איזשהו סיפור הרבה יותר אחיד. אותו דבר אנחנו רואים בצד השני של המתרס, בתוך השבט המוסלמי, שגם שם פתאום יש איזו התכנסות לתוך סיפור משותף. יש לנו פה ממש, רואים את השבטים, רואים את הסיפור, כן? שמסופר ומגדיר את השבט. עכשיו לכו תנסו לשכנע אנשים לבוא ולשמוע את הסיפור שלכם, שיגרום להם לאיזשהו שינוי, יגרום להם
לחשוב על דברים אחרת. אוקיי. עכשיו הגענו לתיאוריה של הפיל והרוכב. ג'ונתן הייט, שהוא פסיכולוג אמריקאי, בעצם מסביר, וזה פחות או יותר הבסיס של כל הקמפיינים הפוליטיים שתראו, וכל הניסיון לשנות עמדות, הוא בעצם מסביר שאנחנו נמצאים בתוך עמדות מאוד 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 מוקשות, ואנחנו נעשה, המוח שלנו יעשה הרבה מאוד כדי להגן על העמדות האלה. ולא משנה מה יקרה מסביב, כדי שהגיונית, כן, רציונלית, העמדות האלה יזוזו קצת, זה לא משנה. כי השומרי סף הקוגניטיביים שלנו מגינים עלינו, ומגינים על העמדות שלנו ככה שהן יהיו מאוד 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 נוקשות. מה מאפשר בעצם לאיזשהו שינוי בעמדות? סיפור. ברגע שאנחנו לא באים לבן אדם ואומרים לו אתה טועה וזה ככה וככה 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 וככה, אלא אנחנו באים ומספרים סיפור, והסיפור הזה מצליח להניע רגשית, והסיפור הזה יושב עם איזושהי חוויית הזדהות של הבן אדם שלו, אנחנו מספרים את הסיפור הזה, שם יכול להיות איזשהו שינוי. אוקיי? נגיד, ניקח את הסיפור של, אני סתם עכשיו נותנת דוגמה, מפלגה הרפובליקנית בארצות הברית, שהיא מפלגה שמאוד עוזרת לאנשים מאוד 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 עמידים. הנרטיב שלה הוא נרטיב של האיש האמריקאי הפשוט, שעובד קשה, והוא מתפרנס בכבוד, והסיפור הזה גורם האנשים המאוד מאוד עמידים צריכים שיתמכו בהם המון, כי זה דמוקרטיה. אז הסיפור שמסופר הוא סיפור של אנשים שיש אותם במסות, שזה הסיפור שלהם, מספרים להם את הסיפור שלהם. הנה, אנחנו הסיפור שלכם. אוקיי? סיפור שמצליח לייצר הזדהות, סיפור שמצליח להניע באיזשהו מקום רגשית, הוא סיפור שיש לו סיכוי לייצר איזשהו שינוי. מאוד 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 חשוב לזכור, וזה משהו שנחזור עליו תכף, שסיפורים חיוביים שגורמים לטרנספורמציה ונותנים תקווה עובדים. סיפורים שליליים שמפחידים וקונפליקטואליים לא עובדים. אני אתן לכם דוגמה ממשהו שהוא, מה זה לא עובדים? אני לא אגיד שזה לא סיפור שמעניין לשמוע, ולא שכל הסרטים שראינו אין בהם קונפליקטים, אבל סיפור שיש בו רזולושן, שבו בן אדם עבר איזשהו שינוי, והשינוי הוא לטובה. ואם היה לנו נגיד גרף, כן, והיה פה מין חץ כזה שפועל כלפי מעלה, כאילו באלכסון כלפי מעלה, זה הכיוון של הנרטיב שלנו. דיברתי מקודם על המבנה של הסיפור, המבנה של הסיפור הולך ונעשה חיובי, הנרטיב הולך ונעשה חיובי, הנרטיב הוא נרטיב של תקווה. זוכרים כולנו את ההפגנות שנה שעברה, גל התקווה, הפגנות, יש אנשים שממש מכירים את הדבר הזה, והם נותנים, האופן שהם מספרים לך סיפור תמיד יסתיים באופן שבו אתה יוצא עם תחושה קצת טובה בסוף. גם אם התוכן בהתחלה הוא תוכן מורכב וקשה, אוקיי? ואחד הדברים שאנחנו רואים כרגע, אני סתם נותנת עכשיו דוגמה, כן? בעולם המוסלמי, זה שאנחנו מביאים נרטיב של טראומה, והם מביאים נרטיב של שינוי חיובי. זה לא משנה מה קורה במציאות, כן? זה לא משנה מה המדע, זה לא משנה מה העובדות. אנחנו חיים במה שנקרא post-factual society. החברה שלנו שפעם נורא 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 התעניינה בעובדות, עדיין הבסיס צריך להיות עובדות, אבל האופן שבו מתנהל העולם מתנהל מסיפורים. הסיפור הזה שנותן איזושהי תחושה של משהו חיובי, שינוי, טרנספורמציה חיובית שקורית בעולם, לא משנה מהי, תופס יותר טוב מאשר סיפור של קונפליקט וסיפור שלילי שמפחיד. זה המצב. זאת אומרת, למרות שיכול לקרות משהו נורא והיום,
זה אפילו לא מסר, אם הסיפור שמסופר, נגיד יכולה לספר את הסיפור שמסופר בתוך המחנה של הפגנות פרו-פלסטיניות בעולם, הסיפור הזה הוא סיפור חיובי, הוא סיפור של שינוי, הוא סיפור של טרנספורמציה. אז זה ממש משהו שהוא מאוד חשוב לזכור אותו, כן? כשאנחנו רוצים לייצר איזשהו שינוי, שהדגש על תקווה, על טרנספורמציה, על שינוי לטובה, הוא המקום שאיתו אנשים צריכים לצאת, אוקיי? בסוף הסיפור, אחרי שהם עברו איזושהי טרנספורמציה רגשית, זה המקום שהם צריכים לצאת ממנו מהעולם קולנוע, זה המקום שהם צריכים לצאת ממנו אחרי שהם קוראים את מה שכתוב, את מה שהפיד של הרשתות החברתיות שלהם כותב. אנחנו נכנסים עכשיו לרשתות חברתיות, קשוח מאוד. הנרטיב הוא נרטיב שלילי ודיכאוני, וזה מעוגן ומחובר עם מה שקורה, אבל מי מאיתנו לא מתקשה כרגע לספר איזשהו סיפור שיש בו משהו קצת אחר? שם החוויה שלנו, האם זה מייצר אימפקט והשפעה? מייצרים אימפקט והשפעה אנשים שמצליחים לעשות בזירה הבינלאומית משהו קצת אחר. יהודית, אני יכולה רגע, למרות שאמרנו ששאלות בסוף, אבל חשוב לי לתת פה דגש על הנקודה הזאת, שבעצם זה קצת כמו מה שאומרים לנו על חינוך ילדים, שאם אנחנו רוצים שהם יעשו שינוי, והם, כאילו אם אנחנו נגיד להם להפסיק להיות בפלאפון, או להתחיל לעשות משהו בדרך השלילה, זה לא יהיה טוב, ואנחנו ההפך צריכים לפרגן להם כשהם עושים משהו חיובי. זה, כן. זה נשמע אותו מעגל. זה אותו מעגל, החוויה החיובית של אנחנו אסופה, סליחה שאני כל פעם חוזרת לאותו דבר, מצטערת, אבל זה הדבר, אנחנו אסופה של סיפורים. התקוות שלנו זה סיפורים, הזיכרונות שלנו, המוח שלנו עובד דרך סיפורים, אנחנו לא זוכרים עובדות. אם אני ואת נהיה באותו אירוע, לך יהיה סיפור מסוים של האירוע, ולי יהיה סיפור אחר של האירוע, והסיפור הזה מבחינתי יהיה אמת לאמיתה, כי אני סומכת על עצמי ועל מה שחוויתי. הזיכרונות שלי הם סיפורים, התקוות שלי הם סיפורים, ההווה שלי זה סיפורים, אוקיי? וככל שהסיפורים האלה יותר חיוביים, המוח שלנו, אני לא נכנסת עכשיו לפידבק שלילי שאנחנו אומרים לעצמנו במה אנחנו לא מוצלחים ודברים כאלה, שזה סיפור קצת אחר, אבל לספר לעצמנו איזשהו סיפור חיובי, אנחנו נשמע יותר את זה כמשהו שאנחנו נתלים אליו ועולים אליו. מה חוסם אנשים ומה מאוד קשור לעולם משבר האקלים? אם אנחנו יודעים איזושהי אמת, אם אנחנו מבינים משהו לעומק ואנחנו בעצם נטיף לאנשים, לא קורה. נדיר מאוד שנהיה באירוע שבו ניתן סט של עובדות בצורה נחרצת, ומישהו יגיד, וואלה, לא ידעתי, וישנה את עמדתו. לא אם הוא בא מעמדה דומה לשלנו, ופשוט נתנו לו עובדות והוא יודע יותר, אלא מישהו בעמדה מנוגדת. להגיד לאנשים דברים מפחידים, כשאני כותבת איומים, אני מתכוונת בעצם אנשים שירגישו שהולך לקרות להם משהו נורא. אוקיי? חוסם אנשים מלהקשיב. התנסות, אני יודע יותר טוב ממך, שזה לפעמים נכון, כי לפעמים בן אדם אחד הוא עם ידע ובן אדם אחד הוא נטול ידע, אבל זה לא עוזר כדי לייצר שינוי, כדי לייצר איזושהי השפעה. בכלל, היכולת שלנו להשפיע היא תמיד על הקבוצת אנשים שנמצאת באמצע. זאת אומרת, אנחנו לא נוכל כמעט אף פעם להגיע לאנשים שהם בצד השני של המתרס מבחינת העמדות שלהם והתפיסות שלהם על החיים, ולגרום להם לאיזשהו שינוי. אבל יש קבוצה מאוד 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 גדולה באמצע, שהעולם משתנה לפי לאן שהיא הולכת, והיא הולכת לפי מיעוטים שהופכים להיות
לא מיעוטים, הולכים להיות קבוצה יותר גדולה, בזכות איזשהו סיפור או איזשהו שינוי, ומושכים את ההמון איתם, את הקבוצה, ככה מייצרים שינוי חברתי, ככה מייצרים שינוי סביבתי, ככה מוחלט, ככה זה עובד בפוליטיקה. זאת אומרת, השינויים שאנחנו רואים זה תמיד השינוי של מי שנמצא באמצע. גם פה אני חוזרת ואומרת, הטרנספורמציה, הנרטיב החיובי שהכיוון הכללי שלו כלפי מעלה, הוא בעצם מה שיגרום לאנשים להקשיב. כל הזמן להיות בדגש על תקווה, לתת לאנשים תקווה. עכשיו, אני רגע רוצה לגעת בסיפור הזה של רשתות חברתיות, ואז שנייה ניגע בעוד משהו שהוא רלוונטי. רשתות חברתיות מספרות סיפור. רשתות חברתיות, בעצם אנחנו כותבים הערה, אנחנו כותבים פוסט, אנחנו שמים סרטון בטיק טוק, אנחנו מייצרים איזשהו סיפור, שהוא חלק, הוא סיפורון קטן מתוך סיפור ענקי. כשקוראים למשל בהשטג כלשהו, I stand with Israel, סתם דוגמה, כן? ועוברים על ההשטג הזה ומסתכלים על כל מה שכתוב שם, יש שם סיפור של קבוצה שמספרת את עצמה. הנה זה מה שאנחנו רוצים, זה תלוי מה נספר לפני מה ומה נספר אחרי מה נכניס לסיפור, מה לא נכניס לסיפור. אנחנו עדים של איזושהי חוויה שאנחנו מוביאים אותה בתור סיפור של קהילה, של שבט, ושמים אותה. אם קוראים את כל הדברים שקשורים בהשטג, או קוראים את כל הדברים שקשורים לנושא מסוים, יש שם בחירה מסוימת של שבט, של קבוצה, של בעלי עמדה דומה, להביא את הנושא באופן מסוים, בסיפור מסוים. מה מעניין ברשתות חברתיות? ברשתות חברתיות, הסיפור הזה משפיע חזרה על דעת הקהל. זאת אומרת, אם אנחנו בעצם כתבנו משהו שקשור ל-I stand with Israel, האופן והבחירה שנספר בסיפור ב-I stand with Israel, ישפיע אחר כך על אנשים אחרים. הוא גם ישפיע עלינו. זאת אומרת, זה משהו מעגלי. זה משהו שכל הזמן חי וכל הזמן משתנה. אנחנו רואים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה בחודש וחצי האחרונים, פליקלקים באוויר שהסיפורים שמסופרים ברשתות החברתיות מספרים. למה הכנסתי פה עניין של סאונד בייטס? כי אנחנו חיים בעידן שבו לפעמים, למשל כמו בטיק טוק, שזה הרשת החברתית עם האלגוריתם הכי קיצוני שפותח על ידי חברה סינית, ובעצם מביא את המסרים הכי פשטניים שיש, יותר מאשר פייסבוק, אינסטגרם, טוויטר. והרבה מאוד אנשים, בגלל שזה סרטונים, פונים לשם כדי כאילו לקבל חדשות או לקבל מידע. בעצם מה שנשאר, בדיוק ההפך ממה שאמרתי בעניין של הסיפורים והסרטים והקונפליקט והשלושה חלקים והקונפליקט ופתרונו ומאורע מחולל, פה מה שנשאר, נגיד בטיק טוק, זה סאונד בייט. זה משפט, זה 4 מילים, זה משהו שתופס, זה סלוגן שמחזיק בתוכו סיפור הרבה יותר רחב, וכמה שהוא יותר פשטני, יותר טוב. המשמעות של זה שהעולם נצבע לנו שוב בשחור לבן. כל הצבעים באמצע שבין שחור ולבן, שאנחנו יודעים אותם כבני אדם, הופכים להיות שוב פעם, כמו לפני 100 שנה, אידיאולוגיות מאוד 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 ברורות. אוקיי? הסאונד בייט הזה אומר לנו לאיזה מחנה אנחנו שייכים, איך אנחנו צריכים לחשוב, ולהזיז אנשים מהסאונד בייט הזה של מה שחור, מה לבן, מה נכון, מה לא נכון, זה לא משימה פשוטה. אוקיי? זה ממש, הסיפור בכל אחד מהרשתות החברתיות האלה הוא קצת שונה, כי האלגוריתם הוא קצת שונה, ואחד הדברים שאנחנו רואים כרגע שקורים, זה העובדה שאנחנו רואים בעצם את כל הדור של Generation Z, אנשים שנולדו אחרי 1995, מקבלים הרבה מהמידע שלהם מטיק טוק, האלגוריתם בטיק טוק מאוד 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 מקצין את השיח,
ואז יש לנו שם איזושהי ראייה מאוד פשטנית של מה נכון ומה לא נכון. אנחנו רואים אנשים שאומרים דברים מאוד מאוד נחרצים על דברים שהם לא יודעים בהם שום דבר, שזה מאוד מתאים לתקופה שלנו, אבל זאת המציאות, ובתוך הדבר הזה אנחנו צריכים לחיות. מה יכול להשפיע לטובה בתוך רשתות חברתיות? נרטיב של תקווה, נרטיב של טרנספורמציה, נרטיב חיובי, אוקיי? סיפור שחוזר על עצמו, זאת אומרת אם יש לנו איזשהו סיפור, איזשהו השטג שקשור לאיזשהו נושא, I stand with Israel, ויש לנו 30 סיפורים שמספרים איזשהו נרטיב דומה שחוזר על עצמו, זה יכול להיות אפקטיבי, אוקיי? יש לנו פה איזושהי תמה, איזשהו סיפור גדול, ובתוכה סיפורים קטנים, בתוכו יש סיפורים קטנים, שמייצרים איזה משהו שהוא קומפלקס יותר גדול. וההשטג הזה זה בדיוק הקונסיסטנטיות שדיברתי של מוסקביצ'י, זאת אומרת אם יש לנו משהו שרץ לאורך זמן ויש שם כל פעם את אותו מסר, את אותו סיפור, למרות שאלו סיפורים שונים, הדבר הזה מחלחל, הוא מייצר שינוי, אוקיי? יש השטגים יותר מוצלחים, יש השטגים פחות מוצלחים, אבל השטג בתוכו הוא כמו קפסולה של סיפור, והסיפור הרחב יותר, שזה כל התנועה של המאות, אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים אנשים שמספרים את אותו סיפור, יש לנו פה בעצם איזשהו נרטיב היסטורי שמתרחש לנו לפני העיניים. אני אקח רגע את הסיפור של משבר האקלים, ואני ניגע בנושא הזה שיש איזשהו קונצנזוס די מוחלט לגבי העניין של שינוי אקלים מבחינה מדעית, אבל כשאנחנו מסתכלים על דעת קהל, הדעת קהל היא קצת יותר מחצי, נגיד, אם אנחנו מסתכלים בארצות הברית. אוקיי? מה זה הפער הזה? אז בואו ניגע רגע בנושא הזה. סליחה. הדור הראשון שסיפר בעצם סיפורים, אני עכשיו מדברת על המקרה של קולנוע וסרטים, הדור הראשון שדיבר את הסיפור של משבר האקלים, היה דור שדיבר מדע, עובדות. בואו אני אספר לכם מה קורה מבחינה מדעית, ובגלל שאני מספר לכם מדע, ובגלל שאי אפשר לערער על מדע, אתם תבינו בצורה תבונית, ואתם תסכימו איתי. ונגיד במקרה כמובן של אל גור, שזה הדוגמה הכי ידועה, שהוא עומד שם ולקחו ידוען, והוא עשה את זה באופן שזכה לתעודה מאוד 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 גדולה, ובזמנו זה יצר איזשהו הד, אוקיי? אבל האם זה יצר איזשהו שינוי בדעת הקהל שמוכנה לעשות עבודה סביב הדבר הזה? לא בטוח. הדור השני זה היו סרטי אימה, סיפורי אימה. העולם הולך למות, אנחנו הולכים למות, הילדים שלנו הולכים למות, הולך להיות נורא. זה הסיפור, ומי שלא מבין את זה חבל עליו, אבל אתם כולכם הולכים לחוות משהו שאתם לא מבינים בכלל לאן אתם הולכים, וכל הדיבור, כמובן על ליאונרדו דיקפריו לפני המבול, זה הדוגמה הכי קלאסית, הדיבור האינסופי הזה על כמה הולך להיות נורא. הכי לא אפקטיבי שיש. זאת אומרת, כן, הסרט הצליח. האם זה יצר שינוי בעמדות אצל אנשים, הרבה אנשים שרוצים לעשות איזשהו שינוי? לא בהכרח. למה? ככל שהשיח הזה הלך והתפתח יותר ויותר ויותר, התחילה לעלות מודעות ב-DSM, בהגדרות של השפעות רגשיות בפסיכולוגיה, של חרדות ודיכאון אקלים, ואני לא יודעת אם זה היה בצורה מודעת או לא, אבל נוצרה איזושהי הבנה, ובעצם בני אדם כשהם נמצאים במצב שמשהו כל כך גדול עומד לקרות להם, והדבר הזה יכול להיות נורא, זה לא רק בני אדם, זה גם חיות, כן?
יש תהליך של חוסר אונים נרכש, והם אומרים, אוקיי, בסדר, אין לי מה לעשות כדי שאני אחיה כרגע, איזה באסה, ונכנסים לתוך איזה מקום של כאילו, לא בהכרח למקום של פעולה וחייבים לעשות, יש אינדיבידואלים מסוימים שזה יניע אותם לפעולה. בגדול, זה מכניס אנשים לחוויית חוסר אונים, יש דברים כל כך גדולים שצריכים לקרות כדי שהדבר הזה ייפטר, ומי אני שאני יכול להשפיע עליהם אם אני לא אקטיביסט ואם אני לא ככה וככה, אז טוב, חוסר אונים, ואם זה בא חרדה ואם זה בא דיכאון. הדור השלישי של הסרטים, שזה סרטים שאנחנו רואים בשנים האחרונות, זה סיפורים של תקווה. זה סיפורים קטנים על אנשים שבתוך האזור השפעה המצומצם שלהם, החליטו ששם הם עושים איזשהו שינוי. באופן שהם בונים, באופן שהם עושים חקלאות, באופן שהם מגדלים מצות, באופן שהם מתנועים בעולם, זה לא משנה. באזור הקטן שלהם שיש להם יכולת השפעה, שם הם מייצרים שינוי. וזה בדיוק מסכם את מה שאמרתי עד עכשיו. רוצים להשפיע על אנשים, רוצים לייצר שינוי, רוצים לסחוף אנשים סביב משהו, ספרו להם סיפור, אבל ספרו להם איזשהו סיפור של טרנספורמציה, של שינוי, של השפעה שאנשים עשו בעצמם, תעוררו השראה, תעוררו תחושת מסוגלות, תעוררו תחושה שיש אפשרות לעשות משהו. אז גם The Biggest Little Farm, שזה הסרט שאני הכי אוהבת, זה סיפור כזה על זוג שבעצם עברו מהעיר בגלל הכלב שלהם, ובעצם לקחו אדמה חרוכה, מתה מבחינה סביבתית, אדמה שכבר לא היה, אי אפשר היה לגדל בה שום דבר, היה בה מונוקלצ'ר, מסיבי, והמון המון המון דישון אגרסיבי וריסוסים אגרסיביים, ובגדול זה סיפור של כמה שנים שבהם הם הופכים את האקוסיסטמה של החווה הזאת הבלתי אפשרית שהם קנו, למקום שבו האקוסיסטם חוזר לעבוד. זאת אומרת, יש שם איזו מערכת יחסי גומלין בין החיות, בין בעלי החיים, חרקים, לאדמה, לצמחייה, והסיפור בעצם מספר סיפור קטן, סיפור על זוג שהלכו ועשו טרנספורמציה חיובית, לקחו חלקת אדמה לא גדולה והפכו אותה לחווה משגשגת, ואתה בתור צופה רואה יחד איתם את החוויה הזאת, מתרגש ממנה, מרגיש שיש אפשרות לעשות איזשהו שינוי, ומרגיש תקווה. וזה כל מה שאנחנו רוצים כבני אדם. אנחנו רוצים שיתנו לנו איזושהי אפשרות להסתכל על סוף הסיפור ולדעת שיהיה בסדר. ככה, כמו ילדים בני 3. זה הטבע האנושי. אנחנו רוצים לעבור כקבוצה, כבני אדם, איזושהי חוויה של שינוי, של מסוגלות שמובילה לטרנספורמציה, איזושהי חוויה טובה. גם 2040 הוא סרט כזה, אבל באמת העולם מלא באנשים שזה מה שהם עושים, הם מנסים לעשות איזשהו שינוי בחלקת האלוהים הקטנה שלהם, וזה הסיפור שבעצם יכול לגרום לאנשים שנמצאים בעולם מאוד מאוד שונה מבחינה קוגניטיבית, מבחינת שייכות חברתית, מבחינת ערכים, מבחינת אמונות, להרגיש שיש להם מקום. כי אולי זה אנשים שלא רוצים לשמוע על משבר האקלים, והם לא רוצים לשמוע, הם לא מאמינים בכל עולם המושגים הזה, וזה מנוגד לערכים שהם שייכים אליהם, אבל הם, בחלקת אלוהים הקטנה שלהם, תחת הגדרת מושגים אחרים, עושים בדיוק כזה סיפור טרנספורמטיבי חיובי, ומנסים לעשות איזשהו אימפקט, מנסים לעשות איזשהו שינוי. ואז הנרטיבים האלה, שמגדירים את השבט שלנו, שמגדירים את מישהו אנחנו, שמגדירים את השייכות, אנחנו נותנים לבן אדם הזה להיכנס פנימה דרך הסיפור שלו או שלה. אוקיי?
ולא דרך להגיד להם, לא נכון, זה לא נכון, העמדות שלכם לא נכונות, והנה המדע, וזה אמור להיות ככה וככה, והכל הולך להיות נורא, ולא. לפעמים זה צורך נורא גדול שלנו לעשות את זה, אבל זה לא אפקטיבי. אז בעצם אנחנו מסתכלים על מה עוזר לנו להשפיע על דעת קהל, ויש לנו את הסיפור של הסיפורים של רשתות חברתיות, יש לנו את הסיפורים של ספרים, יש לנו סיפורים של סרטים, יש לנו סיפורים בטלוויזיה, לכל אחד מהם יש מאפיינים קצת אחרים, אבל בכולם היכולת הכי גדולה שלנו להשפיע היא פחות דרך עובדות, למרות שלפעמים זה הפוך מהאינטואיציה שלנו והפוך ממה שאנחנו רוצים לחשוב על בני אדם, אנחנו רוצים לחשוב שנגיד לעובדות וזה יהיה סבבה. ואנחנו חיים בעידן על אחת כמה וכמה שזה לא נכון, זה לא ממש מעניין מהעובדות. אני לא מדברת בכלל על עולמות של שקרים, אני מדברת על עולמות שפשוט זה לא משנה. משנה האם זה חלק מהשבט שלי, האם זה סיפור שאני מזדהה איתו או לא מזדהה איתו. הסיפורים צריכים להיות על אנשים, אוקיי? לא גרפים ולא... סיפור על בן אדם, סיפור חיובי על בן אדם שעושה איזושהי טרנספורמציה, שעושה איזשהו שינוי. וכמו שדיברנו בעצם בהשפעת מיעוטים וברשתות חברתיות, סיפור שחוזר על עצמו באופנים שונים יכול לתת תחושה שאני שומע את אותו סיפור שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, אבל זה כל פעם שינוי קצת שונה, סיפור קצת שונה, אבל הקונסיסטנטיות הזאת תעשה כזה כל פעם כזה כמו עם פטיש גיאולוגי, קצת תחפור פנימה לתוך העמדות שלי, כי לבוא לבן אדם שחושב לבן, כשאני חושב שחור ולחשוב שהוא יהפוך להיות שחור, הסיכויים הם אפסיים. אבל בעזרת סיפורים לבוא ולעשות דרך הזדהות רגשית, דרך עזרה, דרך חוויה של חוויה רגשית שבה שומרי הסף הקוגניטיביים יורדים קצת ואנחנו מאפשרים לאיזשהו סיפור חיובי להיכנס פנימה, קצת לבוא עם הפטיש הגיאולוגי הזה ולחפור קצת בתוך הלבן ולהפוך אותו לקצת יותר אפור, להפך, לעשות איזשהו שינוי קטן, שם נמצאת ההשפעה. ההשפעה נמצאת בדרך כלל אצל אנשים שנמצאים באמצע, ההשפעה נמצאת בדרך כלל בעזרת סיפורים, ובעזרת סיפורים חיוביים, ובעזרת סיפורים על אנשים, בעזרת סיפורים על אנשים שעברו טרנספורמציה, בעזרת סיפורים על אנשים שעשו השראה. זה בדיוק הפוך ממה שעולם משבר האקלים עשה בעבר. ועכשיו יש למידה לעשות איזשהו סיפור אחר. לא להטיף, לא לנזוף, לא להתנסה, לא לתת עובדות, גם אם הדברים האלה מרגישים מאוד אינטואיטיביים, אלא לספר סיפור קטן, פרטי, על בן אדם, ואיזשהו סיפור שמייצר השפעה. אני רוצה להגיד שבעולמות, נגעתי בעיקר בעולמות של סיפורים בסרטים ובעולמות של רשתות חברתיות. יש עוד את כל עולם הטלוויזיה וכתבות, שבעצם בכתבות כל מה שיוצא מכתבות הופך להיות החומר לסרטים. כתבות יש עולם אחר של תוכן, זאת אומרת, שם צריך להיות איזשהו נרטיב אחר ומאוד הייפר כזה, והסיפורים שאנחנו רואים בסרטים זה כמו כל מה שחתכו החוצה מכתבות והפכו אותו לסיפור בסרט. ויש כמובן את העולם של ספרים שהוא עולם קצת אחר, אבל מאוד חשוב לכולנו להבין שהנטייה שלנו, היכולת שלנו לייצר שינוי היא לפעמים הפוכה לאינטואיציה שלנו, והיא מבוססת על מה שאנחנו עושים ילד בן 3. פשוט ככה.
וזה לפעמים על נושא שהוא כל כך מדעי, או נושא שהוא כל כך בנפשנו, כמו מה שקרה בשביעי באוקטובר, או נושא שהוא כל כך גדול, מאוד קשה לנו לעשות את זה, אבל בסופו של דבר לרדת מנושאים ענקיים, לרדת אל האנושי, לרדת אל הפשוט, לרדת אל להגיע לבן אדם אל הלב, להגיע לבן אדם להזדהות, זה הדרך הכי טובה לייצר קרבה, והקרבה מייצרת השפעה. אוקיי? אני שנייה רוצה לראות, רגע, אני רוצה לפתוח לדיון ולראות אם, שנייה, הפסיק את השאר סקרין. הפסקתי את השאר סקרין? כן, הפסקתי את השאר סקרין ויש פה כמה שאלות, אז אוקיי. אם זה הזמן תגידי לנו מתי. כן, זה הזמן, אני אשמח לשמוע שאלות. רגע, אני אסביר. אוקיי. כן, זהו. אז אני רוצה כן. להגיד משהו. כן, אפרת, עוד אחת אמיצה שכבר מ-4 הייתי בזום, כל הכבוד. אני, קודם כל, זה ממש מעניין מה שאת מספרת. יש לנו פרופסורית בשם ענת בן דוד, אני עובדת באוניברסיטה הפתוחה, שחקרה את הנושא של כל נושא האקלים באינסטגרם, והגיעה למסקנה שהאינסטגרם לא אוהב את משבר האקלים, ותוכן שקשור במשבר האקלים, גם אם הוא אישי, גם זה נדחק הצידה, ומה שמתחזק במקומו זה תוכן צרכני. אותו דבר בטיקטוק, אז כאילו זה, אני יכולה לשלוח אחר כך, יש איזה סרטון שהתקמה על זה, ולשלוח את המחקר, אבל כאילו זה משהו שהאלגוריתמים של אינסטגרם וטיקטוק, שבעצם דור הזה נמצא שם, מאוד מאוד מכוונים לכיוונים האלה, יותר לתוכן שיווקי, לתוכן צרכני ותוכן של משבר אקלים. אני חייבת להגיד שאפילו ניסיתי את זה על הטלפון שלי, למשל פוסטים מאדם טבע ודין או כל מיני ארגונים ירוקים, שבהתחלה הייתי רואה אותם ואז לא הייתי רואה אותם, הם שמתי כאילו בקשה שאם הם מעלים סטורי אז זה יופיע לי בפיד, פשוט מזעזע, אז כאילו זה משהו שצריך לתת לזה את הדעת. זה נכון מה שאמרת לגבי הנושאים והעניין, זה נכון, הכל טוב, אבל האלגוריתמים פשוט הורגים את הנושא. לא מפתיע אותי, אני לא אופתע אם יש שם גם יד מכוונת בדבר הזה. אנחנו לא תמימים ואנחנו מבינים היטב כאילו איך העולם עובד, ועם זאת שווה לבדוק מה סוג הסיפורים שסופרו בסיפורים האלה של משבר האקלים, והאם אם מספרים סיפור באופן אחר זה עדיין ככה. זאת אומרת, אז זה השכבה הראשונה מה שהיא אומרת. עכשיו צריך לשאול למה, לבדוק פנימה לתוך הסיפורים ולשאול למה הם לא עבדו, ולנסות להבין האם זה מספרים אחרת, זה אחרת. זה מאוד מעניין. תודה אפרת. תודה יהודי. עוד שאלות? יש פה כן. מישהו רוצה לשאול שאלה? יש לי שאלה שהיא לא קשורה כל כך לקטע של משבר האקלים, פשוט דיברת עליה בהתחלה, וזה בעקבות כל המצב שנמצאים עכשיו, אז יש איזשהו, הנושא עכשיו שהוא הכי, לא הכי, אבל מאוד מדובר, זה הקטע הזה של ההתעלמות למשל של כל ארגוני הנשים מהאונס, וראיתי איזשהו, לא זוכר אם זה הטיקטוק או בפייסבוק, אני לא זוכר, שאיזושהי מישהי ישראלית החליטה שהיא רוצה לעשות את זה באמת בצורה, כאילו להעביר את המסר שיהיה יותר ברור, ולא רק באמת כן זה היה, והיא הוציאה איזשהו סרטון ששוב אין לי מושג אם זה הצליח או לא מבחינת ההבנה, אבל מה שרציתי לדעת זה שלמשל איך את חושבת שצריך לקחת נגיד נושא כזה שזה בעצם הכל זה עובדות, בעצם אני לא יודע איך להגדיר את זה, אבל כאילו איך אפשר לעשות נושא כזה כואב וקשה למשהו שהוא יותר פשוט ולהבין יותר ויותר דרך סיפורים, אבל איך עושים דבר כזה ברשת חברתית? עם השאלה. שאלה מעולה, שאלה מאוד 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 מורכבת. אני רגע אגיד איך אני רואה את הדבר הזה. יש פה סיפור שלא יכול להיכנס לשבט הסיפורים שלהם. זאת אומרת, שבט הסיפורים שלהם לא כולל את זה שההתנגדות יכולה לעשות דבר כזה שפוגע בערכים אחרים שלהם. הערכים המנוגדים האלה לא יכולים לשבת ביחד.
אז שחררים את הסיפור הזה, כי כאילו אי אפשר, זה לא יכול, אני לא יכול להיות גם וגם. אגב, סאונד בייט, אני לא יכול להיות עם איזושהי עמדה מורכבת. אנחנו נכנסים לתוך עידן שהמורכבות הזאת של כאילו לאיזה שבט אני שייך, לאיזה עמדה אני שייך, ולהבין שהעמדות נהיות יותר ויותר מורכבות, זה חוויה בלתי נסבלת, כי אנחנו רוצים להיות מאוד, שדברים יהיה לנו נורא פשוטים, אני ימני או שמאלני, אני נגד אקלים, אני בעד אקלים, אני זה, לא, האמת היא כנראה, לצערנו הרב, יותר מורכבת. ניסו לעשות את הקמפיין הזה של Me too unless you're a Jew, ככה קראו לו, עשו אותו כמה נשים מאוד מוכשרות, והגיעו למסקנה שזה היה קמפיין מדהים, אבל פחות אפקטיבי, כי אם אתה תשים את זה בתוך הסטורי שלך, 40, 50, 100 איש יראו את זה, ובדרך כלל זה יהיה לשכנע את המשוכנעים. ולכן הם עשו שינוי, ובעצם נכנסו לתוך מקומות שבהם יש טראפיק מאוד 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 גדול, של הרבה מאוד אנשים שבחלקם מתנגדים לסיפור הזה, ושם סיפרו את הסיפור הזה, אוקיי? להגיד לך שיש פה איזשהו סיפור חיובי, לא רואה איך אנחנו יכולים לספר שם כרגע סיפור חיובי, לא, אני מאוד רוצה, אבל כאילו, אני לא רואה איך אפשר לספר שם סיפור, זה כמו, אתה יודע, בוא ניקח את תחילת מדינת ישראל, שכאילו הגיעו לפה אודים, וכאילו אמרו להם, לא, אל תספרו איזה קורבנות אתם, בואו תספרו את הסיפורי גבורה שלכם. אז גם אנחנו נורא נאחזים בסיפורי גבורה עכשיו של כל מה שקרה, כן? אבל במקרה הזה, וואלה, זה יכול להיות שכשנצא קצת כולנו מהטראומה אל עבר מחוזות הפוסט וקצת הלאה, נהיה מסוגלים לקחת את הסיפור הזה לאיזשהו נרטיב אחר, מעצים יותר. וגם אני אגיד אני אצא רגע מהסיפור שלך ואני אגיד שכאילו במעקב אחרי למשל בטוויטר אחרי הסיפור שמסופר הוא משתנה כל הזמן, הוא ממש רואים טרנדים מאוד מאוד ברורים איך הסיפור שמסופר ברשתות חברתיות משפיע על אנשים והם משפיעים עליו בחזרה. איפה שהיינו ב8 לאוקטובר זה לא איפה שהיינו ב28 לאוקטובר וזה לא איפה שאנחנו עכשיו. 28 לאוקטובר היינו במקום הרבה יותר גרוע מה8 באוקטובר והיום אנחנו במקום יותר טוב מה28 לאוקטובר. זאת אומרת, אני לא יודעת אם זה בעזרת הסברה של ישראלים, אני לא יודעת בדיוק במה זה, אבל כאילו נוצרה איזו דינמיקה שאנשים, אולי העולם כולו יצא מאיזה שוק ומתחיל להבין משהו וכאילו זה מסתדר לו עם ערכים אחרים והמיצוב שלו סביב הדבר הזה הוא אחר. כרגע אין לי שום דרך לספר את הסיפור הזה בצורה חיובית שקשורה עליהם. זה רק המיקום של איפה לשים את הסיפור. אבל כן. יהודית, אני רגע נכנסת ומירב אחר כך תשאלי את השאלה, אני רק רוצה לעבור ככה קצת על מה שקורה בצ'אט. יש פה את עשה שבעצם שואל, התעלמת מהנושא הכלכלי, אז רציתי להבין למה הכוונה. מי כתב את זה? אני מעדיף לכתוב אוקיי. אז תכתוב ונתייחס לזה אחר כך. ושוב, יהודית, את מקבלת פה פרגונים שזה נורא מעניין, ויש פה את ניסים שמציע בכלל לקיים שיחת המשך, אז באמת אנחנו מדברים על זה שיכול להיות שאנחנו נפתח את זה יותר בהמשך, אנחנו חושבות ביחד, ואנחנו כמובן נעדכן את הקהילה שלנו. עוד שאלות? אוקיי, תכף שמוליק יכתוב. אוקיי, שמוליק שואל, כאשר מדברים על סיפור כל כך גדול כמו אקלים, איך בוחרים איזה סיפור קטן לספר? ברור שזה אפשרי, אבל זה אומר להשאיר הרבה דברים, הרבה מאוד מהתוכן על רצפת חדר העריכה, וזה מאתגר. בדיוק, זו הגדרה ממש מדויקת מה שהוא כותב. בגדול כל סיפור הוא בחירה של מה נכנס, מה לא נכנס, מה לפני, מה לא, מה אחרי, מה מקבל, איזה דמויות מקבלות קדימות, איזה דמויות נשארות מאחורה, מה העיקר ומה הטפל. כשמישהו כותב סיפור, כשבמאי עושה, כשמישהו כותב פוסט, הוא בוחר, אנחנו כל הזמן בוחרים באופן לא מודע איך אנחנו מספרים את הסיפור הזה, איזשהו סיפור.
אוקיי? וכל הזמן אנחנו עושים את זה, אנחנו כל הזמן בעצם בוחרים סיפור קטן, גם, הנה, על העניין הכלכלי, נגיד, סתם דוגמה, אני לא יודעת אם לזה הוא התכוון, אבל... הנה, אני אגיד לך מה הוא התכוון, הוא כתב פה הנה, בעצם כן, אני רואה. לא רק... כן. את רואה? אוקיי. כן, לא נושא רק איך האקלים הוא לא מנגישים רק את איך הסיפור. מנגישים, אלא כן. גם איך הוא מתומחר מבחינה כלכלית. נכון, זה בדיוק מה שהשאירו בחוץ. זאת אומרת, אתה לא יכול לספר את כל העובדות. אנחנו נורא רוצים להיות בתור דור שגדל, או נשים שגדלו בחברה שבה יש רציונליות, יש common sense, יש מדע, יש עובדות, לפי העובדות יש תמונה כללית שמרכיבה את כל המרכיבים, ולפי זה אנחנו נחליט מה צריך לעשות. העולם לא עובד ככה לצערנו. הוא פשוט לא עובד ככה. יש כל כך הרבה החלטות אי-רציונליות שקורות בכל רגע ורגע, מהדרגים הכי נמוכים של ההורים שלנו ועד הדרגים הכי גבוהים של מי שמנהל את העולם. ובאמת, להכניס את הכלכלה, לא להכניס את הכלכלה, האם זה חלק מהסיפור, לא חלק מהסיפור, אין שום ספק. באמת, כל רגע נתון, כל סיפור שאנחנו מספרים הוא בחירה. אבל אנחנו יכולים להוביל, אם אנחנו יודעים את הליבה של איך לספר סיפור, איך לייצר השפעה, אנחנו יכולים להחליט באיזה אופן אנחנו מספרים את הנושא. מה אנחנו בוחרים לספר? סיפור חיובי, טרנספורמטיבי, על אנשים, סיפור שמייצר הזדהות, סיפור נוגע ללב. אנחנו מוצפים בכאלה בחודש וחצי האחרונים, וכל אחד מוצא את עצמו מתחבר לסיפור אחר, ויכול לשאול את עצמו, למה אני מתחבר לסיפור הזה? למה דווקא מכל הסיפורים שאני שומע, הסיפור הזה נוגע לי ללב? כנראה שבסיפור הזה יש משהו תרפויטי כלפיי, כנראה שבסיפור הזה יש משהו שמהדהד אצלי, שגורם לי איזושהי טרנספורמציה חיובית, או הקלה, או התחושה של הבנה, התחושה שזה בן אדם שאיתי בשבט, תחושה טובה כלשהי. אוקיי? גם אם יש כאב וגם אם יש בכי וגם... יש פה איזושהי הזדהות שמאפשרת לי להבין משהו רגשית, שמאפשרת לי להבין איזושהי כאילו רגע של מומנט כזה בסיפורים. אז כן, זה קשור גם לנושא הכלכלי, מה נכנס ומה יוצא, ובכל סיפור אנחנו בוחרים, ללא ספק. תודה יהודית. מירב, חיכית פה ממש יפה, אז טורף. אנחנו לא שומעים אותך, משום מה. לא שומעים. את לא על מיוט, אבל אנחנו לא שומעים אותך. אולי המיקרופון שלך לא עובד. אני יכולה בינתיים, אם אפשר. אוקיי, אז מירב, אם זה לא מצליח, אז פשוט תכתבי לנו את השאלה. לא שומעים אותך בכלל. אוקיי, מצטערת. אוקיי, כן, מי רצתה לשאול? אני, איריס. כן. אהלן. איריס. היי. קודם כל, מאוד מאוד מעניין. אני מאוד מסכימה עם זה. אני מרצה ליזמות אימפקט, ואני מרגישה רק להביא דוגמאות קטנות, מקומיות, של עשייה טובה ומבורכת, ויש כאלה בכל העולם. אז מאוד התחברתי לזה. רציתי לשאול אם יש איזשהו מקום ככה לדוגמאות, לראות איך אנשים באמת מביאים את סיפורי הקיימות שלהם בצורה חיננית כזו. אני אשמח לדעת. עולם הקולנוע, יש, כאילו, בעולם... כן, אני רואה המון סרטים בנטפליקס, באמת The Biggest Little Farm הוא מופלא, גם Kiss the Soil, יש כל אלה שככה הם מתחילים מהלוקל, גם אפילו פנטסטיק פנגאי, פטריה פנטסטית, זה גם יפה איך שהבן אדם ככה מתאהב בפטריות ומגלה את עולמן, אז אלה הדוגמאות שאני מכירה בנטפליקס, תודה שיש כזה. תראי, תסתובבי בארץ הזאת, שהיא מדינה שיש לה הרבה בעיות ברמת המדיניות מבחינת ההחלטות הסביבתיות, ותראי אנשים פשוטים, שהם לא דוקטורים לסביבה, כמדעי כדור הארץ, והידע שלהם הוא מאוד מאוד מסוים, ובחווה שלהם, ובאופן שבו הם בונים את הבית שלהם, ובאופן שבו הם מתניידים לעבודה מבחירה, הם עושים שינוי קטן, הם עושים איזושהי בחירה מודעת,
שהיא לא בהכרח תחת המטריה הגדולה הזאת של משבר אקלים, אלא איזושהי חוויה שלהם, שזה יכול להיות את יודעת, מהעניין של לא להשתמש בחד פעמי, ועד העניין של לעשות חווה אורגנית. אנשים כל הזמן מסביבנו עושים, ובארץ יש המון סיפורים כאלה, מבחינת, כאילו, בכל מיני נישות קטנות כאלה ברחבי הארץ, שאנשים שמנסים לעשות איזשהו שינוי, והרבה מהאנשים האלה, בינם לבין התיאוריות של משבר האקלים, אין כלום. כלום. זה כן, לא אנשים שיהיו אקטיביסטים, זה לא אנשים שיבואו וייתנו לך את הפרטים ואת המדע, זה אנשים שיבחרו מתוך אהבה לטבע, מתוך ההתחברות לאדמה, לעשות דברים באופן מכבד. אז הדרך שלנו להגיע לאנשים היא כל כך רחבה, והיא כל כך לא בהכרח מחוברת לעולם המדעי. אני אומרת את זה בתור בן אדם שגידלו אותו פרופסורים ומדענים ממכון ויצמן, וכל הבית שלי זה גם, כאילו, באמת, עם כל הכבוד למקום הזה, והמקום הזה הוא הבסיס של הרבה מאוד ידע שיש לנו, האופן להשפיע על אנשים, אולי לא בשנות ה-50, אבל היום, יותר מתמיד, בתוך העולם רווי הידע שלנו, שבחלקו נכון ובחלקו לא נכון, ואנחנו כבר לא יודעים אף אחד מאיתנו להבדיל בין מה נכון ומה לא נכון, כי חלק מהדברים שאנחנו מאמינים נכונים וחלק לא, וכבר נמאס לנו לנסות לשכנע שמה שאנחנו רואים זה אמת. זה דרך להקשיב לאיזשהו מצפן פנימי וללכת ולעשות, לייצר סיפור, לספר סיפור, לשמוע סיפור שהוא בעינינו הולך לכיוון חיובי, אנושי, קונסטרוקטיבי ולא מזיק. אוקיי. תודה רבה. אנחנו ככה צריכים לסיים, ואני רואה שיש פה הרבה עניין, אז אנחנו נמשיך, אבל אם יש לי עוד מישהו שאלה דחופה שחשוב לו, מירב, אם את רוצה לנסות עוד פעם, ראיתי שנכנסת ויצאת. עכשיו שומעים אותי? כן, שומעים. אוקיי, אז אהלן, יופי. מה שרציתי, שמתי לב, בוא נגיד ככה, שאני לפני 10 שנים הובלתי הקמה של מרכז מבקרים בנושא סביבה וקיימות, שנקרא תפיסת עולם, וזה באמת הייתה גישה חיובית, לא מאיימת, לא מתנשאת, בגובה העיניים, את ההה-מומנט, כמה שחשבנו שהחוויה הייתה כאילו יחסית קצרה, אבל עדיין היה לנו זמן להסביר. והיום בעידן של הרשתות החברתיות והסושיאל מדיה זה באמת הזמן נורא קצר, זאת אומרת יש ממש כמו שאת אומרת, יש סאונד בייט או איזה משהו אחד שצריך להעביר הכל, ובדרך כלל נושא הקיימות הוא נושא שהוא מורכב, זה לא תמיד תשובה של שחור ולבן, יש דקויות וצריך להסביר וכמון המון פרטים, אז זה קצת קשה להכיל את הכל באיזשהו משפט אחד, כמו שאת אומרת, תבחרו משהו ותספרו עליו, אלא צריך באמת, כאילו זה באמת איזושהי אומנות, אני לא יודעת אם את כאילו נתקלת בזה או מישהו מכאן נתקל בזה, שממש צריך כאילו באמת לברור כל כך לא יודעת, באיזשהו דרך כזאת מופלאה, זה דבר אחד. והדבר שני שקצת קצת הרבה אולי אני רואה הבדלים גם בדורות, דיברת על Generation Z שהם כבר יותר נולדים לתוך זה, אבל דווקא הדורות הקודמים, אני נתקלת דווקא באנשים מבוגרים שהם בכלל לא שם בכיוון, וכמו שאמרתם כל כך נעוצים בדעות שלהם שהרבה יותר קשה להזיז אותם, והם גם לא חשופים לרשתות החברתיות, אז קצת הבדלים כאלה. יש הבדל מאוד משמעותי בין הדורות, ללא שום ספק, לגבי איך הם מקבלים מידע, ומה הם חושבים שהוא מידע מאומת, ומה לא מאומת. זה בהחלט דבר כזה. הסאונד בייטס האלה, לדעתי, עולם האקלים עוד לא מצא את הסאונד בייט הנכון. לגמרי אפשרי בעיניי, זאת אומרת, בעצם מה שאתה מספר ב10 שניות האלה, זה התחלה של סיפור. אוקיי? ואם בן אדם יישאר או לא יישאר, זה האם ההתחלה של הסיפור הזאת טובה או לא. אבל הסאונד בייט הנכון, הוא לא בהכרח מצאנו אותו. שימי לב לסאונד בייט של Free Palestine. Free Palestine. לא מדובר פה על 7 באוקטובר, לא מדובר פה על רזיסטנס, לא מדובר, free. זאת אומרת, יש פה בחירה מאוד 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 מודעת של איזשהו סיפור, שהוא סיפור, אנחנו משתחררים לחופשי, אוקיי? אנחנו עושים פה משהו מדהים, מה הסיפור המורכב, אין לכם מושג בכלל, אבל יש פה משהו חיובי שאנחנו משתחררים,
מכלא. זה פשוט זה למצוא את הסיפור האנושי ואת הסאונד בייט החיובי שמאפשר לאנשים להקשיב להמשך הסיפור, ואז הם בעצמם ירצו ידע, הם ירצו להיות אלו שמבינים בדבר הזה. לא בהכרח יהיה להם את הידע הנכון, אבל זה יסקרן אותם. עולם המושגים שלהם סביב הסאונד בייט הזה ירצה להיות יותר גדול. זאת אומרת, זה כמו רגל בדלת, סאונד בייט. ואת חושבת שלדור המבוגר יותר, גם יש לו את הסאונד בייט שלו, או שהוא צריך איזשהו אמצעי אחר יותר שונה, כי זה עוד פעם, כי זה דור אחר, כי זה אמצעי תקשורת אחרים, הם מקבלים את המידע אחרת. כל דור יש לו דרך אחרת לקבל מידע. כמה את הולכת אחורה, מילניאלס, אקסים, בייבי בומרס. בייבי בומרס ילכו יותר לכיוון של מדע ומידע. הייתה מאוד הקידוש של הדבר הזה. אקסים, מילניאלס הם יותר דומים לג'נזי, אבל הם יכולת שלהם לקבל סיפורים יותר מורכבים, יותר אינרנטית לדרך שבה הם קיבלו מידע כשהם גדלו. אוקיי? אם אנחנו מסתכלים על הדור הזה, זה בעצם 80 עד 95, עוד לא היו רשתות חברתיות, כן היה מחשב בכל בית, כן היה התחלה של אינטרנט, לא היה כבר מידע, saturated information, לא היה בהכרח כאילו תקשורת בין אחד לשני, שהיא תקשורת מאוד מאוד מהירה, ושבטים כמו שיש בג'ן-זי. אבל אם אנחנו רוצים לייצר איזשהו שינוי בעולם, אנחנו צריכים לפנות... גם אביבים בעלך. אנחנו צריכים לפנות לגמרי לדור הזה. יהודית, אני רוצה רגע טיפה להמשיך משהו שמרב התחילה, ואולי אנחנו נסיים בזה, ואני אומרת לכם שתסתכלו פה בצ'אט, יש כל מיני הזמנות לחוות ורעיונות כמו The Little Biggest Farm, אז תשוטטו ביניכם בינתיים בצ'אט. אבל יש פה שאלה שעלתה, אני לא יודעת אם ענית עליה ככה ישירות, אז בהמשך למה שמרב אומרת, בעצם כשאני רוצה למכור משהו ברשת, כשאני רוצה למכור משהו, סביר להניח שאני אעשה איזשהו שיווק ממומן, ואני אגיע ברשתות החברתיות לאנשים שחושבים כמוני. ואז בעצם אני נשארת באיזשהו מעגל. אם אני רוצה למכור, לא יודעת, נושא מסוים שמתאים לנערות בגיל 14 עד 16, אז זה ימצא לי את הנוער הזה, והוא יהיה שונה, לא יופיעו לי בסטטיסטיקה נשים בנות 40 עד 60, כי זה לא עונה על הצורך הזה. ובאותה נשימה אני אומרת את הצד ההפוך, אני רוצה שהדבר הזה שאני רוצה להשמיע, יגיע לכמה שיותר אנשים ולקהל רחב, ולאנשים שחושבים אחרת ממני. אם אני רוצה לספר את הסיפור שלי, בלי קשר למכור מוצר, אז בעצם המעגלים ברשתות החברתיות הם יישארו אותם מעגלים. האם יש דרך לצאת ולפרוץ את המעגלים האלה? אני מקווה שהשאלה שלי ברורה. השטגים בעצם זה חוצה לאורך, גם מי שיחפש את ההשטג I stand with Israel, מן הסתם יהיה או מהמחנה שלנו, ששייך ל-I stand with Israel, או ממחנה נגדי שהוא רוצה לראות מה I stand with Israel אומרים. אוקיי? אני כל הזמן נכנסת לכולם כדי ללמוד. אבל בעצם מה שהשטגים עושים, גם בטיק טוק, גם בטוויטר, בפייסבוק זה יותר חלש, וגם באינסטגרם, זה לקחת אנשים שלא קשורים אחד לשני, הם לא מהמיליה הפייסבוקי שלך, הם לא המעגל האינטואיטיבי של האלגוריתם, כן? ולקחת איזשהו נושא שכל מי שיש לו איזושהי נגיעה או שסתם סקרן יכול לגעת בנושא הזה, יכול לבדוק את הנושא הזה, ואם זה הופך להיות משהו חם, אז זה כאילו כבר מופיע לאנשים בתור חיפוש, מוצק חיפוש, אבל כמובן שיש את הסיפורים, אנחנו פחות נראה הטפות ערכיות שיהפכו להיות ויראליות.
אבל אם מישהו יספר סיפור נוגע ללב מאוד מאוד מאוד, שעושה כזה הד אצל הרבה מאוד אנשים בפנים, כן? הסיפור הזה יכול להפוך להיות ויראלי אצל אנשים שלא קשורים לסיפור הזה, לא קשורים למיליה הזה, ואז זה יגיע לפלטפורמות כמו סתם דוגמה, אני נותנת עכשיו סטטוסים מצייצים, ואז זה מגיע למיליה עוד יותר גדול. זאת אומרת, זה הכל מין בועיות כאלה. אבל אם את עושה, אני לא אכנס עכשיו לממומן, אבל בגדול השטגים אמורים יחסית לשבור את הדבר הזה, ולאפשר לאנשים אחרים בעצם שהם לא המיליה הקרוב שלך, לראות מה מדובר בנושא. ואם הדיון שם מעניין, אז הוא הופך להיות כזה שעוד אנשים מסתכלים עליו. זאת אומרת, ככה נוצרו, אם אנחנו מסתכלים על האביב הערבי ב-2011, אנחנו מסתכלים, זה הכל היה בטוויטר, בארץ זה לא היה בטוויטר, אנחנו מסתכלים ואתה רואה איך הדבר הזה כמו ענן, גדל וגדל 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 וגדל. לא בהכרח אצל אנשים שזה היה תחום העניין המרכזי שלהם. אז אותו דבר. תודה רבה יהודית, ולכל התלמידים, אני רואה פה מלא תלמידים שמ4 פה, ובכלל משנים קודמות, וזה כיף, ועוד אורחים חדשים, וגם אורחים קבועים, אז זה ממש כיף שהקהילה גדלה. עדי, את רוצה לסכם? אני רואה שיש